התגובות של המורות פשוט מדהימות. קודם כל, אתה מגלה, חבר'ה, יש מורים טובים במערכת. יש, יש. אני מורה בבית ספר הראל בלוד. עד לפני כשנה ניהלתי גן. אני מלמדת בבית ספר רימון, ואני רכזת תקשוב. עסקתי בהדרכה של גננות. מורים ותיקים צריכים להמשיך ללמוד. אני צריכה להמשיך ללמוד. התחלתי, עם סיום התואר השני, התחלתי את לימודי הדוקטורט. אי אפשר בלי זה, אם אני רוצה להתפתח, אם אני רוצה להיות רלוונטית. אני חושבת שההתפתחות המקצועית גורמת גם למורה להיות חלק בלתי נפרד מהתקדמות של תלמידיו. ואנחנו צריכים להכיר במקום הזה, במשמעות של מה זה ללמוד. אנחנו לא יכולים להישאר בתוך ארבע הקירות שלנו ולהגיד, זה מה שאני יודע, עם זה אני בא. אז אם להתפתח, התשובה היא חד משמעית, כן. התחלה מאוד קשה, וגם ההכנה לשיעורים, בשלב ההכנה, כל שיעור צריך להיות מפוצץ. כאן אני צריכה ללמד 19 שעות בשבוע. לא לכל שיעור יש לי את היכולת של יום שלם הכנה. נכון, יש לך טיפים, אבל לפעמים את לא יודעת איך להתמודד. יש לי חונך שהוא מדהים. שיש חונך שעוזר אלייך, מנחה אותך. כל שאלה שאני רוצה, אני משגעת אותו ולא משנה מתי. וכמובן יש את מנהל בית הספר, שזה גורם מאוד מאוד חשוב בעיניי. סדנה שלה עשתה, זה הקל עליי כל מיני קשיים. לשמור עליי, שאני לא אתפזר, שאני לא אסרף. דבר ראשון, מאוד מאושרת בשנה הזאת. טוב לי, אני מרגישה שטוב. התחלתי השנה ללמד. אני מלמדת בתיכון ארטמן בירושלים. ואני מבצעת סטאז' בכפר סבא וגן חובה. אני בשנת הסטאז' כרגע נמצאת. להיות גננת בשבילי זה חלום. הציפיות שלי מעצמי וממערכת החינוך היא בעצם להתקדם הלאה. אבל לתת גם לעצמי ליהנות. שנה ב' במכללה להוראה. אני לומדת בתוכנית המצוינות של משרד החינוך. החלטתי להיות גננת. אני רואה הרבה מאוד אנשים שאני נורא שמח שהם נמצאים במערכת. יש לי מוטיבציה גבוהה מאוד, והמוטיבציה רק הולכת וגוברת. פשוט האמא השנייה שלך. לעמוד מול קהל, לעמוד בלחץ. כל כך הרבה שעות ביום. לנהל זמן, להתייחס באופן שונה לאנשים שונים. איך לעבוד עם הורים. איך להיות יצירתיב. איך להגיב, מתי להתאפק. צריכה להיות גמישות מחשבתית. דבר נוסף זה היכולת שלך לעשות משהו משמעותי עבור מישהו אחר. אם המקצוע הזה כל כך מגוון, אני רוצה להיות מורה קודם כל.